אומרים בערבית ירין נכנס למגרש? ירין דחל על מגרש. בסוף החידון שימו לב, שאלת המאה, שאלת המאה שקלים, שאלה בלתי אפשרי לענות עליה. מה התלהבת? מה המספר של ליוס? ליוס? 30. כיפית כולל על הרבה? תלתים. איזה קבוצה עבר אושר דוידה? אושר דוידה? באירופה. לא באירופה. כן באירופה. בבלגיה. אבל איזה קבוצה? בן חיים שם. לא. לא יודע. תן לי חיכוש של קובי רפואה. שב, שב! אפשר על זה? יאללה, מזה... מי השחקן האחרון של הפועל שקיבל כרטיס אדום? שי אליאס, בדרבי. כיף תערף. זה הכל, אחי. יובה. 40, לא? 40, אה. אוכפה? בוא נתן לכם שאלת יריבה. רוצים שאלה על באר שבע, קטן. או, יאללה. יאללה, מה המספר של שגיב יחזקאל, יודעים? שגיב יחזקאל? 13. לא, 11. גם הוא רימה ומרמים שם מהצד, וגם לא ידעתם. יאללה. עכשיו שאלה, שימו לב, שאלת המאה שקלים, שאלה קשה מאוד. זוכרים את הניצחון האחרון של זה? ניצחתם פה את באר שבע בבלומפילד? כן. 2-1? כן. באיזה דקה הופקע הגול של באר שבע? ספורי כבש אותו בפנדל? כן, איזה דקה זה היה? 60 ומשהו? תנחש. 63? 66, יואו, קרוב, קרוב. 50, יאללה, 50. שאלה על 50? יאללה. שאלה על 50 קשה גם. בן כמה סליליך? קדש עומרו. סליליך, סתם. 25? 31. לא נורא, הרווחתם 40, לא? מה רע? לא, 60. אה, 60? שיט, יפה, יפה. תפתיע עוד שאלה, עוד שאלה. בואנה, קיבלת 7 שאלות כבר, מה זה עוד שאלה? יאללה, עוד שאלה, יאללה. לא, לא, תן לי חיכוש של קובי רפואה. שב, שב! אפשר על זה? יאללה, מזי, תיכנס לו יד סוף משחק? יאללה, שאלה אחרונה. שאלה אפשרת אתה רוצה? יאללה, שאלה אחרונה. חבר'ה, אנחנו פה עם אוהדי באר שבע, סוף סוף, שהגעתי עם את השכל, תעשו לי, תעשו לי. כל אוהדי באר שבע בטיק טוק, תעשי, הנה, באר שבע.